שלום וברכה לכולם, שיעור נשמת אבי מורי, נשמתו עדן, וגם לרפואה שלמה ליניב בן זמירה. ביותנו עדים לכל הדברים שקורים ומתנהלים היום בחוץ, בזמן שבו אנחנו נמצאים, ורואים שהמצב הולך ומעדק להרבה אנשים את החבל סביב הצוואר, והלוואי ואנשים היו מפחדים, ואין ספק שהקדוש ברוך הוא עשה את מה שעשה בשביל לגרום לאנשים טיפ-טיפה ולו להבין מהו פחד, והלוואי שאנשים היו מפחדים כמו שמפחדים מהדבר הזה, מפחדים ככה מבורא עולם ומבינים טיפה מהו יום הדין ולאיפה הם עתידים להגיע ומה הדין והחשבון שהם אמורים למסור ועתידים למסור במעשיהם, על פועלם, על כל דיבור, על כל מחשבה, על כל עשייה שהם עושים, והיו מפחדים ככה והיו מתנהגים בצורה כזאת כמו שהם מפחדים בסך הכל מהחלטה שאם האדם יקרה לו משהו או לא יקרה לו משהו, גם זה תלוי באלוקים, בקדוש ברוך הוא, ואת זה שוכחים. אז בזמן הזה, בנקודה שבה נמצאים, ובהחלט יש דבר שמשתולל, שבו עם ישראל ודאי זקוק לישועה. רואים שרבים וטובים מאמנו, לצערנו הרב, עוזבים את עם ישראל באבון או בגין הדבר הזה, והדבר הוא דורש את כל עם ישראל לאחדות ולערבות הדדית. כמו שאומרת הגמרא, מביאה מסכת שבועות בדף למתת, והגמרא מסכת סנדרין נפח זין עמוד ב', אומרת שם הגמרא, וקשלו איש באחיו, אומרת שם הגמרא, איש באבון אחיו. כל אחד ודאי, אנחנו ערבים זה לזה, ועם ישראל הוא דבר שהוא מאוחד אחד עם השני, ועל האדם לראות, העיקר שהוא וביתו נקיים, ועדיין, וברוך השם לא קרה כלום, והכל בסדר, ואוריו בסדר, והוא ורעייתו וילדיו בסדר, וקרוביו בסדר, אז כביכול לא קרה שום דבר. ואז פה יש טעות גדולה, טעות יסודית מאוד גדולה, אלא עם ישראל כולו, על האדם לראות כל סיטואציה וכל מצב שקורה, כאילו, והוא שמע על יהודי כזה ויהודי כזה, ובת ישראל כזאת שקרה כך וכך וכך וכך, ורק בשורות טובות לעם ישראל. הדברים חייבים להיכנס בתוך תוכו של כל אחד ואחד מאיתנו, ולהבין שהדברים דורשים אותנו לערבות הדדית. דורשים אותנו להגיע ולעשות חשבון נפש, ומה שיותר להתחבר ומה שיותר לעשות, לקחת את הנקודה הזאת לתוך חיבור ולא ניתוק, ולא אדם מסתכל וידרק רק לדלת עמותיו, שצריך לדאוג, יש מחויבות לאדם ואחריות. אבל האכפתיות והדאגה צריכה להיות לכלל עם ישראל, לא רק האדם לעצמו, וזה יכול להיות על ידי תפילות, זה יכול להיות על ידי קבלות שאדם יקבל, שאדם יצא מגדרו בדברים שהוא לא עשה ועכשיו כן יעשה וכן יקבל על עצמו, כי הדברים הללו ודאי קורים בגלל השחתה שמשחיתים. גם רבי שמעון כותב את זה, לאין ארוך בזוהר, לאורך ולרוחב, על אבון זרע לבטלה שמשחיתים. אז ודאי פגעים ודברים שקורים ונותנים אחיזה לסטרה אחרה שנאחזת בקדושה, וכך עושה חס ושלום שמות בקודש, ואז יש אחיזה. אז הדברים, ככל שמגיע השחתה ויש השחתה, אז השחתה באה כנגד, ולכן אנחנו צריכים כל אחד ואחד ערבות הדדית בכל מה שאנחנו רק יכולים בשביל לצלוח את הנקודה הזאת, לצלוח את הדבר הזה. ואין ספק שעם ישראל, לפני כל גאולה, לפני כל דבר גדול שהגיע לעם ישראל ושעם ישראל נגאלו, אז הגיע צרה, הגיע בצר לך ומצאוך, כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. לצערנו הרב, עם ישראל אחרי גמרא אומרת, במסכת אומרת שם הגמרא, מנחות מגיעים עמוד ב', אומרת שם הגמרא, למה עם ישראל נמשלו לזית? מה הזית הזה שם, כמו שנאמר, חזר לתהילים, אומר דוד המלך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, למה עם ישראל נמשל לזית? מה הזית הזה? אין אתה מוציא שמנו שאתה קוטש אותו וקוטט אותו ומוחץ אותו, ככה אתה מוציא שמנו של הזית. אותו דבר לצערנו הרב, השמן אותיות נשמה, רק כשעם ישראל מגיעים למצב של קטיטה וקטישה, אז מתגלית הנשמה בזהוריה, וכמו שאומרת שם הגמרא בסנהדרין, דף ל"ז, הוא פשט את בגדיו, שהאדם לא תקרא בגדיו אלא בוגדיו, אז האדם פושט את הבגדים, כביכול לא את הבגדים שלו, את הבגידות שלו, ומשהו כביכול בגד בהשם, שאתה צריך להפשיט את זה מהצד,
עצמו, מעודו, מכל דבר, מכל רגע, מכל דבר ששייך בו, להפשיט כל הבגדים ולעשות בהם אך ורק בגדים לכבוד ולתפארת ולקדושה להשם יתברך, שככה בגדיו יהיו ולבושי נשמתו יהיו. אז שאדם יפשיט את הבגדים הללו ממנו ויוציא את הבגדים הבוגדים שהוא לובש אותם מדי פעם, שהוא בוגד בהשם והוא מפר בריתו והוא חוטא בעיניים וחוטא בזרע לבטלה, ואולי מתגלח בסכין גילוח, וכל הדברים שאיתם הוא בוגד בהשם, הוא בוגד בהשם ביודעין, שהוא מדליק דברים שהם לא נכונים, ויש לו גישה לדברים שהם לא נכונים, שיהיה לו בכלל. אלה הדברים שהשם רוצה שהאדם, אם אתה רוצה לצאת, שקדוש ברוך הוא, שאתה יכול להביא גאולה לעולם, כל אחד יכול להביא גאולה לעולם. כל אחד. זה גמרא בקידושין דף מהם, וזה רמב"ם מפורש, כל אחד יראה האדם לעולם, כל העולם כולו, חציו זכאי, חציו חייב, עשה פעולה אחת טובה, הכריע עצמו וכל העולם כולו לקו זכות. מכאן אנחנו למדים שאנחנו ערבים לכל העולם כולו, לעם ישראל בכללותו ולכל העולם כולו, כל אחד ואחד, כל מעשה, כל פעולה קטנה שהיהודי עושה, יכול להביא גאולה לעצמו ולעם ישראל כולו ולכל העולם כולו. על מה? בפעולה אחת, במעשה אחד, בהימנעות מדבר אחד לא טוב שהוא רק עושה. מלעבור להתחיל לדבר לשון הרע והוא עוצר סותם את פיו. באותו רגע אתה מביא גאולה לעולם, כך אומר אדמור הזקן, מביא את הזוהר הקדוש, מביא שם רבי שמעון, זוהר פרשת תרומה, דפקוף כף חטא הוא כותב שם, כד התקף יסית רע אחרא, הסתלק יקע הדקות שברוך הוא בכולו על מין. כל אחד שתוקף את יצר הרע, כד התקף יסית רע אחרא, תוקף אותו. הסתלק יקע הדקות שברוך הוא בכולו על מין, מתגדל כבודו של הקדוש ברוך הוא בכל העולמות. נתגדל לכבוד של השם יתברך. וזו, מה זה מה שהשם רוצה. אבו להשם כבוד ועוז, תהילים כפתת, אבו להשם כבוד ועוז. להביא כבוד לקדוש ברוך הוא, שיתגדל שמו בעולם. איך על ידי מה? שאנחנו מבינים, כולנו נמצאים, זה לא ההוא במשבר, והוא ככה, והוא נמצא, והוא מונשם, ואתה בסדר, והוא זה, ואתה שומע בשורות כאלו ואחרות, ואתה מה? ברוך השם, שלום עלייך נפשי. לא, ממש לא. ממש לא, השם עושה את זה כמעט לכל אחד ואחד שישמע, כל אחד יתעורר. אין לאף אחד חסינות, אין לאף אחד, ואנחנו ערבים זה לזה. ואת הרגש הערבות הזו, שלא לדבר פשוט, פשוט, שאם יש איזו משפחה שנמצאת סגורה, בידוד, שמידוד, מה שאתם צריכים, להרים טלפון, 4 פעמים ביום גם, מה אתה צריך, מה אני יכול לעזור לך, מה אני מביא לך? או לקפות אליהם, תגיד להם, תשמע, עוד שעה זה מונח לך ליד הדלת, תפסח תיקח. אבל לא צריך, לא משנה שיהיה לך בבית. אתה יודע, 5 ילדים יש לו בבית. מה הם עושים בבית? לא צריכים לאכול? לא צריכים להתנהל? לא צריכים לחיות? שם לו ליד הדלת, לא שואל אותו אפילו. פתח את הדלת כך. פשוט, זה לא לדבר על זה, על הדברים האלמנטריים האלה, שאם אין לך את זה, אז איפה הלב היהודי שלך? זה א' ב', לא על זה מדברים בכלל, זה פשוט שאדם צריך להיות עם הרגש ועם הבנה ולשים לב כמה שהוא יכול, לשים לב לסביבה שלו. אבל ההבנה צריכה להיות כאן ברוחניות, כי הדבר יבלם בגשמיות, אך ורק שברוחניות אנחנו נגבור לסטרה אחרה שמקבלת אחיזה ומשתוללת בחוץ. ברוחניות אנחנו נגבור עליה. כל אחד תוקף את יצרה, עוד אחד מהדר במצווה, עוד אחד מקבל עליו עוד מצווה, עוד אחד נמנע מעבירה מהיום והלך ומקבל עצמו ועומד בזה בתוקף. עומד בזה בתוקף מה שלא יהיה. כי זה מה שהשם רוצה. זה מה שהשם רוצה. וכך מבין האדם הירא שמיים, הוא מאשים את עצמו אם קורה משהו. הוא לא אומר, טוב, זה לא בגללי, זה בגלל ההוא, זה בגלל ההוא, כך אומר החזון איש. הוא אומר, דרך איש השלם תמיד יאמר בשלי השערה הזאת. למה קרה השערה? בגללי היא קרה. לא בגלל אף אחד אחר, זה בגללי, בשלי השערה הזאת. ככה יונה הנביא, העונייה מלאה בעובדי עבודה זרה שם, מפטר מפטיר יונה, לא מזמן יצאנו מיום כיפור. העונייה מלאה, במי היא מלאה? בעובדי עבודה זרה היא מלאה. כל אחד הוא יכול להפיל את זה על ההוא, ההוא עובד עבודה זרה, וההוא עובד עבודה זרה, וההוא מחשף, וההוא מעונן, והוא כל אחד עושה כל מיני כשפים כאלו ואחרים. מה אומר יונה? נמצא באונייה מלאה עבודה, מלאה באנשים שהם עובדי עבודה זרה. מלאה ברשעים, והספינה עומדת לטבוע ולשבר, והוא יושב בספינה ונרדם. בא אליו רחב וחובר, רב וחובר שם, ואומר לו, קום, מה לך נרדם? קרום הקרא אל אלוקיך. אומר לו יונה הנביא, עברי אני ואת אלוקים אני ירא בשלי השערה הזאת. למה אתם כולכם פה ככה, מה שקורה באונייה, האונייה חשבה להישבר? שערה, והים לא נרגע, למה?
בשלי, בגללי. כולכם עובדי עבודה זרה, כולכם מכיסי השם יתברך, לכולכם אין חלק לעולם הבא, הוא יכול להגיד להם בשנייה. אבל לא, הוא יודע, בשלי השערה הזאת. ויאמר עליהם שאוני ועטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני, כי בשלי השער הגדול הזה עליכם. כך אומר החזון איש, במידה וקרה לך משהו, זה בגללך, כך יאמר אדם ירא שמיים. קורה מה שאתה אומר, תשמע, בוא, איך אני יכול לבדוק בתוך חדרי הלב שלי? מה אני גורם, מה אני עושה שאני יכול מצד אחד, אולי זה באיזשהו מקום תרמת, תרתי משמע, לדבר הזה שהוא יקרה, או איך אני, מה אני יכול לעשות כדי לבלום את הדבר הזה? כדי לבלום את זה? כדי שיהיה עוד אורות מקיפים לעם ישראל, והדבר הזה יידחה מעל עמו ישראל. ומעל אפילו אולי עוד יהודי. כי אם יהודי אחד חוטא בעבירה ונכשל ונחלש, אתה מחליש את כל מי שקשור לשורש נשמתך. זה לא רק בך. ואם אתה מתחזק ואתה מוריד עליה, מערה עליך רוח טהרה ממרום, אתה מוריד את זה לא רק על עצמך. אתה מוריד על כל מי שקשור בשורש נשמתך. ואין אדם יודע מי קשור בשורש נשמתו. אתה יכול להיות פה ואתה מחזק יהודי אחר שנמצא בתאילנד ובאודו ובארצות הברית ובאוסטרליה גם. אתה לא יודע. אתה עשית את זה, אתה בזכות התשובה שלך, בכית להשם מתשובה, דיברת עם השם. אתה עשית את זה, את עשית את זה, את זה בידיים שלך. חז"ל אומרים, איך כתוב שם בתורה, אהרון הכהן אומר למשה רבנו שקים את המשכן ולא ירדה שכינה, לא ירד ולא ירדה אש. אמר אהרון למשה, איני כדאי ואיני ראוי שתרד שכינה על ידי. למה? עשה את העגל. כולם פה אבל חטאו ועברו ועבדו את העגל. אבל אתה עשית את העגל, למה? כדי שלא להם כליה. אם יערג כהן ונביא בעם השם, אומר שם כתוב שם באיכה. חס שלום כליה על כל ישראל. אז הנביא כבר הרגו את חור הבן של מרים, אם יערג גם כהן בעם השם, חס שלום כליה. עשית את זה בשביל שלא יערגו אותך. וגם לעכב את הזמן. בכל זאת אומר אהרון הכהן, אני השם. ואני לא ראו להביא שכינה. אומר רש"י, מיד נכנסנו שניהם והתפללו וירדה שכינה. נכנסו משה ואהרון והתפללו וירדה שכינה. אז כל אדם ירא שמיים, מה הוא אומר? קודם כל, לא, אבל זה אהרון הכהן. אוהב שלום, רודף שלום, אומר אוהב את הבריאות. מקרבה לנו תורה. תורת אמת הייתה בפי ורבי משיב מעוון, אומרת, אומרים לנו, אומרת לו הפסוק. תורת אמת הייתה בפי ורבי משיב מעוון. כמה בעלי תשובה עשה, כמה אנשים משיב מעוון אהרון הכהן. הוא אומר, תלוי בי. אתה יכול להגיד, וואה, כמה זכויות יש לי. איזה זכויות? על זה אתה תולה, בזה אתה תולה. כל התולה בזכות עצמו, תולים לו בזכות אחרים, הגמרא אומרת. לא, למה יתלה אדם בזכות עצמו? ואל יתלה בזכויותיו כביכול? אם למדת תורה הרבה, אתה תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת, זה הייעוד שלך. אתה רק מקיים את הייעוד שלך, ותדרוש מעצמך יותר שתקיים אותו בעוד יותר, ביתר סט וביתר עוז. זה מה שהשם רוצה. זה מה שהשם רוצה. אז אהרון הכהן, הוא אומר, אני לא ראוי להוריד שכינה. עם כל מה שהשבחים שיש עליו, ומוזכר שמו, ומה קורה איתו, הכל זה מה שהוא אומר על עצמו. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אין אני ירא לשפתם, ולא ישמעו אולי בני ישראל, איך ישמעני פרעה? אומר המלבים, אמר משה, ירא לשפתם, ירא מלשון טומאה. יש לי טומאה על השפתיים, עורלה מלשון טומאה. בני ישראל לא מוכנים לשמוע אותי, איך ישמע עליי פרעה? ריבונו של עולם, תחליף אותי, אני לא בסדר. אני לא בסדר, זה לא התלמידים, זה הרב. אני ירא לשפתיים, זה אני, לא הם לא ישמעו אותי, בגללי, יש לי טומאה על השפתיים, זה לא התלמידים, זה הרב, זה אני לא בסדר, הוא אומר משה רבנו, לקדוש ברוך הוא. אני לא בסדר, לא תולה על אחרים, לא תולה על אחרים, תולה בעצמו. מרגיש בתוכו, ריבונו של עולם, מה אני יכול לעשות כשאני לא אשמע על עוד יהודי אחד חס ושלום שנהרג במיטה משונה? שמת במגפה. להיות פנחס בן אלעזר בן אהרון, ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה. תהילים קופיו. איך אני יכול להיות אחד כזה? איך אני, מה אני צריך לעשות, ריבונו של עולם? מה המעשה שפנחס עשה שאני יכול לעשות? מה הוא עשה שהוא עצר מגפה שאני יכול לעשות, שאני יכול לעצור מגפה? מה אני יכול לעשות, ריבונו? תאיר את עיני, ריבונו של עולם, תפלל על זה להשם. ולא בשביל הכבוד או הגדולה, או ש... לא, בשבילך, למענך אלוקים חיים, שאתה תעצור את הדבר הזה מעל ישראל, ליצור איזושהי כיפה מגנת על עם ישראל. מה אני יכול לעשות, ריבונו של עולם? איך אתה חושב מחוץ לקופסה שלך? איך אתה מביא משהו שהוא יכול ודאי להשפיע שפע על עם ישראל? איך אתה עושה את זה?
איך אתה קונה עירת שמיים? מה אתה יכול לעשות בשביל לקנות עירת שמיים? גוי נהרג אם לא קונה עירת שמיים. גוי נהרג אם לא קונה עירת שמיים. בסיסית שצריכה להיות לו. אבימלך, אומר אבימלך לקדוש ברוך הוא, הגוי גם צדיק תהרוג? הוא אמר אחותי, והיא אמרה אחי הוא, בתום לבבי ובניקיון כפיי עשיתי זאת. למה אתה רוצה להרוג אותי? מה, אבימלך אומר לקדוש ברוך הוא, הוא אמר אחותי. היא אמרה אחי הוא. מה אתה רוצה להרוג אותי? מה אתה רוצה להרוג אותי? מה אני אשם? ככה אברהם אמר על שרה אחותי. למה אני טב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך? היא אמרה אחי הוא. מה אתה רוצה להרוג אותי? אומר לו, קדוש ברוך הוא, אין לך עירת שמיים. אכסניה שבא, על מה שואלים אותו? על אשתו, על עסקי אכילה ושתייה? אמר, מאיפה אני צריך לדעת את זה? אמר לו, היה לך ללמוד ולא למדת. מישהו בא אליך, על מה שואלים אותו? על האישה שמתלווה איתך? על זה שואלים אותו? או על עסקי אכילה ושתייה? היית בוא, באת בדרך, בוא תאכל, בוא תשתה, על מה אתה מדבר איתו? תגיד, אתה חולה נפש? היה לך ללמוד ולא למדת. גוי שלא קונה עירת שמיים נהרג. בדברים הבסיסיים שהוא צריך, שהוא מחויב להם. שהוא מחויב להם. אז לכן אנחנו, כל אחד נדרש לחשבון נפש מאוד גדול. מהירי דחושבנה, כמו שכותב הזוהר. לראות מאותם אלה שמהירים לעשות חשבון נפש. לחפש בחדרי הלב. לחפש בתוך הנפש. במה הם לא בסדר. במה הם לא בסדר. אולי אני לא עושה מספיק חסד? אולי מספיק חסד אני לא עושה? אולי אני לא מעורר אחרים על החסד? אולי לאנשים אין מה לאכול ואתה דואג שיהיה לך כסף בבנק, לא תיגע בו שקל לבן ליום שחור? לא, אבל לא, אתה רואה שעה שאין לאנשים כלום לאחים שלך? לא תוציא 10-20% תיתן? לא, שיהיה בבנק, מה, צריך לשמור, צריך... אנשים לאחים שלך אין מה לאכול. מה אתה שומר? למי אתה שומר? או יש איזה מניה יותר בטוחה מהקדוש ברוך הוא, שאצלו אתה מפקיד את הכסף שלך, שאצלו אתה עושה למענו, ונותן למען ריבונו של למען בניו ובנותיו, העניים והדלים שזקוקים כרגע לעם ישראל, לאחדות הזאת, לערבות הדדית, לחסד ולנתינה. למי אתה שומר? למה לא לעשות ולתת עוד? תוציא מעצמך, תוציא מעצמך יותר. חסד. הגמרא אומרת בסנהדרין נ"ז עמוד ב', אומרת שמה הגמרא, מפני מה נענשה סדום, אומרת שמה הגמרא, על חטא דיד אני ואביון לא החזיקה. למה השם הפך את סדום? הרבה חטאים היה להם. אבל דיד אני ואביון לא החזיקה, אומרת הגמרא שמה, מביאה שם. והגמרא בסנהדרין דף קט עמוד ב' מספרת על נערה אחת שהייתה בסדום ונתנה מזונות לעניים. נתנה אוכל לעניים, אומרת הגמרא, ובגלל זה העלו האנשי סדום על גג החומה, משכו גופה בדבש, והותירו אותה למאכל הדבורים עד שעקצו אותה למוות. כך אומרת שם הגמרא. ומחמת עבירה הזאת באה באותו זמן, נשם הקדוש ברוך הוא במהפכת סדום ועמורה. גם לבני נוח יש תחיר ולעשות משפט צדקה. אז היא נהפכה, אבל למה? עקרו את החסד. עקרו את החסד, אבל למה ישראל שמצווים בחסד? מצווים בזה וביתר סד וביתר עוז מצווים, ועל זה העולם עומד? על זה העולם עומד? על החסד, על הנתינה? על שלושה דברים העולם עומד? כמו שחז"ל אומרים במשנה באבות? אז זה אחד הדברים, צדק, על הנתינה, על הצדקה. ועם ישראל איפה? כל אחד אבל אומר, טוב, אני אעשה, מתי אעשה אנוכי לביתי? לזה אתה דואג? אבל מה עם האחים שלך? לא תתעלם כתוב בתורה. אתה רואה אחיך האביון, לא תאמץ את לבבך, לא תקפוץ את ידיך, פתוח תפתח לאחיך האביון. זה מה שהתורה רוצה מאיתנו, בפרט בזמן הזה. בפרט בזמן הזה. איך אני קונה עירת שמיים? איך אני מתחזק בעירת שמיים? איך אני מתחזק בקרבת אלוקים? רק כשמפסידים, אין מה לעשות. עירת שמיים האדם קונה רק כשהוא מפסיד. אם אתה אומרים לך, בוא, אתה תרוויח, אתה תקנה עירת שמיים, זה לא עירת שמיים. עירת שמיים אתה קונה רק כשאתה מפסיד. מפסיד כביכול בעיניים גשמיות, אתה כרגע מפסיד. אז אתה קונה עירת שמיים. בפעולה שאתה עושה אותה ואתה כביכול מפסיד, אבל פה אתה קונה עירת שמיים. פה אתה קונה עירת שמיים.
פתאום אתה רואה איזה מישהו נהיה חרנק עם כסף, עם מזומן והכל, ואתה רואה את הבן אדם, אתה הולך מרזול לשבת עבדה. הפסדת, החלטת להרוויח כרגע כסף, אבל זה לא, אין פה כסף כשר. זה לא רצון השם, זה גזל גמור, אתה יכול אתה להשיב לו לבן אדם, ולא ישבת לו, אז הפסדת כסף כביכול, הרווחת עירת שמיים. שקר קטן, אתה יכול לשקר לחברת הביטוח ולקבל את הכסף שמגיע לך על הרכב שהלך. שקר קטן, אתה לא צריך הרבה, או שגנבו אותו. או שרגע השארת אותו מותנע ובא איזה מישהו נכנס ונסע איתו. אתה יכול לספר, הנה להביא להם, יש לך מפתח רזרבי, הנה מפתח אצלי, מישהו פשוט לקח את הרכב, גנב לך את הרכב, אתה יכול לספר שקרים. שקר קטן, כמה שורות אתה משקר וזהו. אבל אתה מפסיד אם אתה לא תגיד את זה. אתה תפסיד, נכון אתה תפסיד, אבל אתה תרוויח יראת שמיים. ואתה תאמין בהשם שקדוש ברוך הוא לקח לך אולי את הרכב ואת הממון, אבל השאיר אותך בחיים. הוא לא גרם לך ללכת עכשיו לבית לוינשטיין, לשיקום, כי אתה ידרסו אותך וירסקו אותך. אז אתה תאמין בהשם שהוא לא גרם שיפגעו לך העצמות והגוף שלך, או העיקרים שלך. אתה תאמין בהשם. אז אתה תרוויח יראת שמיים. כי יראת שמיים מרוויחים אך ורק כשמפסידים. אך ורק כשאדם מפסיד והוא מרגיש את זה שהוא מפסיד, אז הוא מרוויח יראת שמיים. יעקב אבינו, כמה מתנות היה שולח? כמה מתנות היה שולח לרחל? הלבן הארמי החליף משכורתו 10 מונים. כל פעם היה מחליף את זה. אבל בזכות זה שהוא היה סותם את הפה והיה שותק והיה מפסיד בשקט, הוא היה מרוויח יראת שמיים, לא נתן אלוקים להריים, לא נתן לו אלוקים להריים עדי. לא נתן לו הקדוש ברוך הוא ללבן לפגוע בו. בזכות זה השם לא נתן לו לנגוע בי, לא נתן לו לגרום ליעקב שאבינו שום נזק. שמר עליו השם בורא עולם. או בזכות זה, ויפרוץ האיש מאוד, ואילו צון ובקר וכולו וכולו. עושה משפט לעשוקים. למה? עושה משפט לעשוקים. תהילים קוף ממבב. זה היה יעקב אבינו. מישהו עשוק, הקדוש ברוך עושה לו משפט. עושה משפט לעשוקים, זה בורא עולם. עשק אותו, היה עושק אותו לבן הארמי את יעקב אבינו, נכון. שק אותך שנה, שנתיים. אבל כתוב שם בפסוק, בזכות זה, ויפרוץ האיש מאוד ואי לו צון ובקר וכולו. אז גדל האיש וגדל מאוד יעקב אבינו, התעשר עושר גדול. בזכות מה? יראת שמיים מרוויחים רק שסותמים את הפה. רק כשמפסידים בשקט. רק כשבולמים, רק כשלא מתרעמים. אז מרוויחים יראת שמיים. לכן, אומר רבן ישחי על הפסוק, עבדיך היו אנשי מקנה, אומר רבן ישחי, מקנה לשון קניין. כלומר, אנחנו פה בעולם הזה, אנשים קונים מנערנו, והדעת כן דרכנו להרבות אנשים גם עובדנו, לרבות גלגולים שקדמו, עסקנו בעולם הזה, לקנות ניצוצי קדושה השייכים לנו. זו העבודה שלנו. לכן התברך, התברכו כל אבותינו הזקנים, ואברהם אבינו, ברוך השם, לכל עליון, קונה שמיים וארץ. כי אברהם אבינו היה קונה ניצוצי קדושה, קונה שמיים וארץ. מבחינת שמיים וניצוצי קדושה מבחינת הארץ. ועל זה כתוב, אמת קנה ואל תמכור. תמיד בשביל האמת צריך להפסיד, מעמד, כבוד, תפקיד, כסף, לא משנה מה. משנה מה. אבל בשביל האמת אתה תפסיד. אמת קנה ואל תמכור. בשביל האמת. אמת ומשפט וצדק שפטו בשעריכם. זה מה שיהיה איתך. אתה תפסיד, אבל אתה תרוויח יראת שמיים. שאין דבר למעלה מזה בעולם הזה. אין דבר שיעלה על הדבר הזה. אין, שום דבר לא יעלה עליך. יש לך יראת שמיים, זכית לקרבת אלוקים. זכית לקרבת אלוקים. עקב הענווה, יראת השם. עושר וכבוד וחיים אתה תזכה. כך אומר שלמה המלך שם בפרק כ"ב במשלי פסוק ד'. עקב הענווה יראת שם, יראת השם, עושר, כבוד וחיים. יש לך יראת השם, עבדת על הענווה, יגיע לך מיד אחרי זה במידת הענווה גם, כי אתה אומר, מי אני ומחיי? על מה להתעצבן? על מה להתרעם? על מה בדיוק? לא שווה. סותם את הפה. משה רבנו לא שמע על הקדוש ברוך הוא, כתוב שם בפסוק, וידבר השם אל משה במדבר סימה לאמור, פקוד את בני לוי לבית אבותם למשפחותם, כל זכר מבין חודש ומעלה תפקדם, כתוב בפסוק. אומר משה רבנו, אני לא סופר אותם. אינו דרך ארץ שיכנס לאוהליהם וישאל מספר יונקיהם. זה לא דרך ארץ. אני אלך לאוהלים שלהם, כמה ילדים יש לכם פה? אני לא עושה את זה, אומר. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אתה מצווה אותי, נכון, יפה, שמעתי, אני לא עושה. לא עושה, למה? זה לא דרך ארץ. אני אשאל פה, כמה ילדים יש להם? אומר לקדוש ברוך הוא, אתה צודק. אבל זו לא הייתה הכוונה שלי. אלא, אעמוד על פתח אוהליהם, תעמוד על פתח הדלת,
בת קול יוצאת משמי ואומרת, כך וכך ילדים יש פה ותמנה. כך וכך ילדים יש פה ותמנה. משה רבנו אומר, אם ככה אז אני אעשה. למה? כי אם זה במוסר, זה לא מסתדר עם יראת שמיים, עם דרך ארץ, זה לא מסתדר, אני לא עושה. אני לא עושה. מצווה מעלה גדולה, נשק ספר, הכל נדרש, 7 פעמים, אריז על כתב, גדול, תיקון גדול, תיקון הברית והכל. אבל אם אני בדרך צריך לדרוך על אנשים, או לתת מרפק אחד, אפילו קטן, ליהודי לא שווה לי, אני לא אעשה את זה. אני לא אעשה את זה. לא שווה לי שום דבר. כי יראת שמיים אתה קונה רק כשאתה מפסיד. אתה מפסיד דבר, אבל אתה מרוויח יראת שמיים. הפסדת דבר גדול. אבל אתה מרוויח יראת שמיים. רבן יוחנן בן זכאי, אני עומד להיפטר מן העולם, אומר שם הגמרא בסוג שם בברכות דף כ"ח. כל תלמידיו מתאספים מסביבו, כולם, 80 תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי. לא שהיו לו הרבה יותר, אבל אלה המובהקים שלו. לא שהם אמרו, זה הרב שלי, הוא אמר עליהם, אלה תלמידים שלי. יש הבדל גדול מי מכנה את מי, את מה. שרב אומר, זה תלמיד שלי. 80 תלמידים היו לו. באו כולם, מעלה גדולה לראות צדיקים בשעת פטירתם, כי יראי חכמים ימותו לקבל ברכה מהם, גילויים גדולים וכולו. באו כולם סביב מיטתו, והבית הצטופף המון אנשים. ואחד היה דוחף את זה, והאחד דוחף את זה. שאל רבן יוחנן בן זכאי, איפה נמצא הלל הזקן? שאלו, איפה הלל הזקן? אמרו לו, הוא בפתח הבית, נמצא שם. אמרו לו, כולכם, אמר להם רבן יוחנן בן זכאי, כולכם לא שווים כלום. הוא אב לחוכמה ואב לדורות. אתם מכם שום דבר לא יצא מכולכם. הוא יצא ממנו גדול, גדול, גדול הדור. ואכן זכה להיות, מה שזכה להיות עם ישראל, הלל הזקן. כי הוא אומר, אני אכנס לבית בשביל להרוויח איזשהו עידור, או איזשהו לא משנה איזה מנדה, הוא לא משנה מה, בשביל, ואני אדחוף אנשים? אני אדחוף מישהו? לא, אני נשאר בפתח הבית. לא אכנס אפילו אם צריך. אני לא אדחוף על אף אחד, לא אדחוף אף אחד. ככה קונים חוכמה, ככה קונים יראת שמיים. ככה קונים שיש הרגש באלוקות, הרגש לזולת, הרגש לעם ישראל. כי אם אין לאדם עם ישראל, אהבת ישראל, לא משנה כמה תחשוב שיש לך קרבת אלוקים, שיש לך אהבת אלוקים, הכל טוב ויפה. אם זה פוסל באהבת ישראל, אם זה משאיר טעם נפגם, באהבת ישראל לא יעזור לך כלום. תפסת מרובה לא תפסת. לא יעזור לך שום דבר. אין לך כלום. פגמת באהבת ישראל, פגמת בצער של יהודי, לא משנה מה עשית בדרך, שווה כעין וכאפס. לא שווה כלום. כי פגמת בדרך, בצערו של יהודי. אז זה לא שווה כלום. ככה השם אומר, זה פשוט. זה פשוט, זה האקסומיה הפשוטה שהשם מלמד אותנו. ככה זל אומרים לנו. שיר השירים כתוב שם, בפרק ז', אמרתי, הילה בתמר, אומרים חז"ל במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, התפאר בן חליותיי בכם. הקדוש ברוך הוא אומר, לכל צבא המרום, תראו את הבן הזה שלי, איזה יראת שמיים. יראת שמיים, איזה חוכמה, איזו תבונה, איזו הבנה. הקדוש ברוך הוא מתפאר בו. אמרתי, הילה בתמר, צדיק כתמר יפרח. לכן הגלב הכתוב אומר, זה הבחינה שהשם משתבר ביום יום. תפסת אומנותי, כמו שאומר אדמור הזקן, בוא תלבש לבושי. אתה תופס את האומנות שלי. אתה תופס את האומנות שלי, שימת לב לצער הכי קטן. ההבנה, הפתיחות הלב, ההבנה, עוד שם שאתה שומע שאדם חולה, מי זה? תן לי, אני שב עליו, יקרא עכשיו פרקי תהילים לזכותו, לרפואתו. כל שם שאתה שומע של יהודי. כל אדם, מישהו נפטר, אתה אומר, אני קורא פרקי תהילים לעילוי נשמתו. מדליק נר לעילוי נשמתו. נותן צדקה לעילוי נשמתו. זו אהבת ישראל. זה החסד שהוא לא נגמר לעולם. זה החסד שהשם רוצה ומצפה מכל אחד ואחד. זה על זה הכתוב אומר, תפסת אומנותי בו תדבש לבושי. כי הראשית חוכמה היא יראת השם. הראשית חוכמה, התחלה של כל חוכמה, שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. אתה תהילות גדולות, אתה תעשה וזה יעמוד לעד ולעולמי עולמים. מי שיש לו את הבחינות הללו. כי בזה העם נמסרה לנמדת כל הדורות. גמרא בסנהדרין אומר, דף חף שם מספרת, רבי יהודה בר אלי אלו, היה עוני מאוד גדול בזמנו. והיו לו 6 תלמידים מאוד עניים. תלית אחת הייתה להתכסות, היו מתכנסים כולם תחת סביב התלית אחת הזאת, ועוסקים בתורה. 6, אדם מדמיין לעצמו, אתה נכנס לבית מדרש, רואה ש9 תלמידים עניים, אין כסף לקנות תלית.
כולם מתכסים בטלית אחת ושמים ומסכים בתורה, איפה נראה כמראה הזה היום? איפה רואים מראה כזה היום? אבל זה מה שהזמנם, על זה מסרו נפש כל חזל לאורך כל הדורות. אז זה מסרו נפש. וידע מי שחי ככה הוא מתקיים בו מי אשר יחובר אל החיים. מי הוא זה שמתחבר אל החיים, מתחבר אל חיי החיים הקדוש ברוך הוא, אל בורא עולם. כי יודע ומרגיש בכל נימי נפשו את עם ישראל. ואכפת לו, והוא יודע בשלי הסערה הזאת. קל לבוא להשיב, אני בסדר, ברוך השם, הכל טוב, הכל טוב, הכל בסדר. אבל אדם חפש בעצמו, בתוך תוכו, בתוך עצמו, בתוך עצמו, איך אני יכול, מה אני יכול לעשות בשביל לעשות טוב לעם ישראל. בשביל להוריד צער מעל עם ישראל, בשביל להוריד את המגפה מעל עם ישראל, איך אני יכול לעשות מה? מה אני יכול לבוא ולעשות? כי הגמרא אמרה שם, וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. שם אומרת הגמרא בשבועות למתת בסנדרין חפזן עמוד ב', עם ישראל מכאן אנחנו ערבים זה לזה. כולנו באותה עונייה, כולנו באותה סירה. כל אחד ואחד מאיתנו חייב לחפש ולראות מה אפשר לעשות ומה ניתן לעשות כדי לצלוח את הדבר הזה ולהוריד מעם ישראל את הנגע ואת המחלה. מה אפשר לעשות ויש הרבה מה לעשות. יש הרבה במה לחזק ולהתחזק, כל אחד ואחד. כל אחד ואחד. ולכן חז"ל אומרים לנו שאם אנחנו עושים ופועלים, הגמרא בסוטה, דף י"א ביומיים ו' אומרת שם הגמרא, יפה מידה טובה ממידת פורענות פי 500. כל פעולה שהאדם עושה, יותר טוב אם האדם היה עושה יפה מידה טובה ממידת פורענות פי 500. זה היה גדול אצל השם. זה הדבר שהקדוש ברוך הכי אוהב אותו. נכון, אבל אתה מפסיד, את הזמן שלך, אתה מפסיד את הזמן הפנוי שלך, אתה עושה כל מיני דברים, כל מיני פעולות. כל דורשך לא ייכשל לו. מי שדורש אותך לא ייכשל לעולם ועד. לא הוא ולא כל מי שקשור אליו. למה זה לא פשוט? הגמרא אומרת, מביאה שם בבא קמא דף פ', בבא בתרא דף י"ב אומרת שם הגמרא, כל מי שמרעין לו, לא במהרה מטיבין לו, אומרת שם הגמרא. כי יכול להיות שאחרי זה הדברים דופקים לאדם בדלת. כי דלת שלא פתוחה לצדקה ולחסד, אומר המדרש, תיפתח לרופא. דלת שלא פתוחה לצדקה, לחסד, לרחמים, לא תיפתח לרופא בסופו של דבר. ומי שלא פתוחה דלתו לזה, אז כולה ייכנס הרופא, וכל מי שמראין לו, לא במהרה מטיבין לו. לא במהרה מטיבין לו, החליטו מידת הדין להתאפס בך, בשביל לשחרר אותך ממנה, צריך הרבה זכויות. צריך הרבה סייעת הדשמה שיעזרו לך משמיים. שעזרו לך משמיים להשתחרר מזה, להשתחרר מהדבר הזה. וזה בבחינת הגמרא ביומא דף כ"א, דמו בראשו של כל אחד ואחד. שכל אחד ואחד יהיה שעלינו לעשות הכל ככל שביכולתנו, ומעבר למה שביכולתנו לעשות הכל, למען עם ישראל. למען עם ישראל, להרבות תורה. גמרא בסוטה דף כ"א אומרת שהתורה הזאת היא מגנה ומצלה. להרבות תורה. בפרט שסוגרים ישיבות ובתי כנסיות וסוגרים וכל יום גזרה אחרת מתחדשת. להרבות תורה, לא להתעסק עם חדשות ומה מדברים ומה השיקור הזה אומר והשיקור הזה מפרשן. זה לא אמור לעניין אף אחד. להרבות תורה, זה מה שיציל את עם ישראל. זה מה שישמור ויגן על עמו ישראל. זה מה שעם ישראל צריך. כי הגמרא אמרה בסנדרין, אומרת שם הגמרא דף למדכת עמוד ב', אמר רבי יוחנן, אין הקדוש, הקדוש ברוך הוא עושה דבר, אלא אם כן נמלח בו בפמליה של מעלה. אין, הקדוש ברוך הוא לא עושה שום דבר, אלא אם כן הוא נמלח בו בפמליה של מעלה. ואנחנו רוצים שלתת להשם את המלוכה, תנו עוז לאלוהים מהתורה, לא בשום דבר אחר. כי רואים עכשיו אנשים בצער, אז מתקרבים להשם. מתפללים יותר, מבינים שהחיים שלהם שום דבר לא בטוח. ברגע אחד נפתחת לך אדמה תחת רגליים ואתה נבלע בפנים. שום דבר לא בטוח. שום דבר. כל מה שחשבת ואמרת זה אין בטוח. בעולם הראה לכולם, לימד את כל העולם לכך. שום דבר לא בטוח. מה שכן בטוח, שאין לנו על מי להישען אלא לאבינו שבשמיים. כן, הקדוש ברוך הוא עושה שום דבר, אם כן נמלח בו בפמליה שמעלה. אז אם אנחנו נגיד להשם, השם, אנחנו נמליך אותך. נמליך אותך ונמליך אותו באמת על ידי תורתנו, בעבודתנו ומעשינו, אז מיד הקטרוג הזה ירד מעל עם ישראל. ככה זה עובד.
ולכן חז"ל אומרים לנו, גמרא שם מביאה בסנהדרין ממגיל עמוד ב', אומרת שמגמרא, כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו, מעלה עליו הכתוב כאילו כיבדו לקדוש ברוך הוא בשני עולמות, בעולם הזה ובעולם הבא. זובח תודה יכבדנני, כתוב בפסוק. מכבד אותי. למה? אבל מי זה? מי שזובח את יצרו ומתוודה עליו. לוקח תהיה צרה שיש לו בבחינה מסוים, דבר מסוים, שם אותו ושוחט אותו. שוחט אותו אבל. שוחט אותו מול בורא עולם. לא, זה, אני לא מתחזק עם הקדוש ברוך הוא, לא נותן לדברים האלה ליפול, לא נותן לעצמך ליפול בהם. ומרגיש את הנקודה הזאת של הערבות הדדית. מרגיש את הנקודה הזאת שעם ישראל צריכים כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו. אנשים בעניינים שלהם, בצניעות, בתארה, בעירת שמיים, בחינוך הילדים לתורה ולמצוות. אנשים, כל אחת, מה אני יכולה לעשות להרבות טוב בעם ישראל? מה אני יכולה לעשות? כי אדם אחד יכול לעשות מהפכה בכל העולם. מהפכה יכול לעשות. כל אחד אבל יתחיל בנקודות שבהם הוא יושן. בהם שיודע, ודאי אני יכול לדבר עם אח שלי. ודאי אני יכול לדבר עם השכן שלי. ודאי אני יכול לדבר עם החבר שלי. ודאי אני יכול לעורר כל יהודי כזה או אחר. להושיב אותו איתי, בוא תשב שיעור תורה, לשלוח לו שיעור תורה. כל אחד ודאי יכול לעשות את זה. זה דברים שלא צריך בשבילם הרבה מאמץ בדור שלנו. היום הכל נגיש וקל. במה אני יכול לעשות את המהפכה הבאה, ולהביא כבוד לקדוש ברוך הוא, ולהביא קדושה וטהרה לעולם. כי הבא להיתאר מסיים בידו מן השמיים, אומרת הגמרא ביומה למתת. יעזרו לך משם שבא להיתאר, לתארו בעצמו או לתאר אחרים, ודאי יעזרו לו משמיים. וזה מה שקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ערבות הדדית. הבנה שביטוח אין לאף אחד. וכולנו באותה סירה. כולנו באותה סירה. זה שמישהו חולה, ואתה עוד לא, ואתה בסדר, ואתה בריא, שישם יתמיד ברותם של כל עם ישראל. אבל לאף אחד אין ביטוח על כלום, על שום דבר. ועם ישראל צריכים רחמי שמיים. מי מעורר רחמי שמיים? כל אחד ואחד מבני ובנות ישראל. מעוררים את רחמי שמיים של הקדוש ברוך הוא. עם חסד, עם נתינה, עם צדקה. עם אהבת הבריות, עם עזרה לבריות. עם זה אנחנו מעוררים משמיים, ודאי שעם ישראל מעוררים חסדים למטה, התעוררו חסדים מלמעלה על כל עמו ישראל, ונזכה על ידי כך שבעולם השפיע חסדים גדולים לעמו ישראל, ויגאלנו גאולת עולמים בקרוב ממש בעזרת השם.